שלום וערב טוב לכולם. אנחנו עוברים תקופה קשה מאוד. אנחנו כל העונה הזאת מנסים כל הזמן לשנות, לחשוב מחוץ לקופסה, בתוך הקופסה, מה אנחנו יכולים לעשות כדי שהקבוצה תראה יותר טוב. אנחנו בשלב הזה נראים מאוד רע. אנחנו עם סף שבירה מנטלי מובילים בהרבה מאוד משחקים, ותוך כמה דקות אנחנו מתפרקים. אבל אנחנו לא מרימים ידיים, אנחנו כל הזמן נלחמים, גם בעונה שאמרו לנו זה קורונה ובוא נהפוך דף ונחכה לעונה הבאה. הפועל ירושלים לא מרימה ידיים. הפועל ירושלים, יש תואר על השולחן, אנחנו נלחם על התואר הזה עד הכדור האחרון. וכרגע עשינו שינוי מאוד מאוד משמעותי בעמדת המאמן. אנחנו מאמינים, מקווים, מתפללים, וכל דבר שאתם מעלים בדעתכם שהמהלך הזה יצליח. אנחנו חושבים שיונצ'וק ראוי להזדמנות שהוא מקבל. אנחנו בטוחים שברמת המחויבות אנחנו נעלה דרגה. ועכשיו אני מסתכל עליכם בעיניים, אוהדי הפועל ירושלים. אנחנו עוברים תקופה קשה ואנחנו צריכים אתכם איתנו. אנחנו צריכים אתכם ברגעים הטובים וברגעים הקשים. הפועל ירושלים זה כמו ילד שלפעמים הוא מועד, ודווקא כשהוא מועד צריך להושיט לו את היד, להתכופף ולהרים אותו. אתם, הקבוצה הזאת, זה האוהדים. אנחנו צריכים אתכם, אנחנו צריכים אתכם ביציע, אנחנו צריכים אתכם תומכים. זה הרגעים של הפועל האמיתית, גם בטוב וגם ברע. יום שני אנחנו מפוצצים במה שאפשר עם הקורונה את הארנה, אבל אנחנו באים בכל הכוח לתת בראש ולנצח. לא מורידים את הראש, הולכים לנצח. יאללה הפועל. אם אני אבקש ממך לשים את האצבע על משהו אחד מרכזי שהוביל את השתלשלות האירועים למה שקרה העונה, מה זה יהיה? אני לא יודע להצביע על משהו אחד, כי קרו פה הרבה מאוד דברים, פציעות ודברים חיצוניים ודברים שקשורים לנו כמערכת. דבר אחד ברור לנו, שאנחנו עם בעיה מנטלית של שבירה מאוד מאוד קשה. ואנחנו עושים הרבה מאוד ניסיונות, הרבה מאוד שיחות, הרבה מאוד, אני חושב שהשחקנים רוצים, אבל זה לא יוצא. וברגע שאנחנו נכנסים לכמה דקות שהקבוצות האחרות לוחצות על הגז, אנחנו מתפרקים. זהו, אם נדע ברגעים האלה לא להתפרק, אני מאמין שאתם תראו הפועל ירושלים שבאמת תרוץ עד המשחק האחרון. חומסקי, במה יהיה שונה הפעם סיפור עם יונתן מאשר מה שהיה עם מודי מאור, ואם תהיה לכם את הסבלנות הזאת שלא הייתה לכם בפעם הקודמת? תראי, הפועל ירושלים זה קבוצה עם רמת ציפיות הכי גבוהה. אנחנו מאז שבעצם אורי ואני רכשנו את הקבוצה, אנחנו, המנטליות שלנו זה אין דבר כזה להפסיד, אין דבר כזה להרים ידיים, אין דבר כזה לא להילחם על התארים. כרגע זה לא עובד לנו. אנחנו עושים הרבה ניסיונות, אנחנו הבאנו שחקנים, אנחנו החלפנו שחקנים, אנחנו רואים שמשהו לא עובד. היה לנו כמובן רגע קריטי, העזיבה של עודד, שאני מאחל לו הרבה בהצלחה. הרבה מאוד דברים קרו לנו העונה הזאת, הקורונה, הפציעות, השורה התחתונה, עד עכשיו אנחנו לא מצליחים. וזהו, אנחנו משפחה, הפועל ירושלים, אנחנו צריכים את כולם איתנו, אנחנו צריכים לתמוך,
כי כרגע להאשים אחד את השני זה לא יעזור לנו. אני לא מאמין בשיטה הזאת. מה שצריך אנחנו מנסים להחליף ומקווים לטוב. למה לא נתנו את יונצ'וק את זה כבר כאשר קטש עזב? אנחנו באותו רגע חשבנו אחרת וזה מה שהחלטנו. טוב, הסיפור עם עוד עם האור, זה עמד לכם בראש עכשיו שקיבלתם החלטה או שקיבלתם החלטה אחרת שעוד הדלך? לא, אני גם, אני חושב שגם עניין מוד עם האור ולפני זה קציקריס וכל כל מה שקרה היה משהו בדינמיקה שלא עבד. היה משהו בדינמיקה של אותה עונה שזה לא עבד. וכרגע זה גם לא עובד לנו. אנחנו מנסים לשנות, לראות דברים שאנחנו... הסיפור הוא כרגע, אני תמיד, אני לוקח את זה מהעסקים, ואני לוקח את זה מהצבא, ואני לוקח את זה מכל מקום. הסיפור פה זה לא להרים ידיים, להילחם ולשנות. לשנות, להסתכל במציאות, להגיד, אנחנו לא טובים, דברים לא עובדים, מה אנחנו עוד יכולים לעשות כדי לשנות. וזה הפועל ירושלים. אנחנו, אני מאמין שהניסיונות האלה בסוף יצליחו. השאלה היא אם יש מחשבה אמיתית לתת ליונתן להמשיך גם בעונה הבאה, או שזה רק עד הקיץ ואחרי זה נראה כבר מה יהיה. אנחנו מסתכלים רק על המשחק הקרוב ביום שני. אנחנו צריכים לבוא ולהוכיח שאנחנו קבוצה שלא מתפרקת. והדבר הזה מוטל על כל המערכת. על כל המערכת. ולכן אנחנו צריכים את הקהל איתנו. אם הקהל יהיה איתנו וכולנו נהיה ביחד, אנחנו נעשה את זה. אני בטוח בזה.